צוללת את הרגליים. את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד. בעת שקפצו ידיהם לאגרוף. האגרוף שחפן את הברזל. הברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמרד. והם ברי הלבב, והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגדם וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים. נזכור את אלי האפר, אשר מתחת לגנים הפורחים. נזכור חי את מתיו, כי אינם הם מנגד לנו. הנה ניבטות עיניים סביב סביב, ואל דומי, אל דומי לנו עדי, יהיו חיינו ראויים לזכרם. אמן. יגדל ויקדל שמר הבא. אמן. ואלמד יברך חירותי ועמיך מלכותי ואצמח פורקני ויקרם משיחי. אמן. ויכון ובמכון ומחי לכל בית ישראל, בעגלה וזמן קריב אמו אמן. אמן. יהיה שמר הבא מבורך לעולם רמל מיה, יתברך, משתבח, מתפאר, מתרומם, מתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתעלל. שמד לקודשה וברכו, לאלה מלכו ולכתו אשר יצאת משפחתם ולחמתה, דאמרן בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה משמיים חיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ברומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. ברגע קטן ובפתיחה, וברחמים גדולים וכסף. לפתע רם חזק משמע, ברק חצה את השמיים, אנשים התאספו בכיכר, ילדים בחוץ. כל יריעה פילח את האוויר, אדם זקן נפל לארץ. נשמתו יצא באדוני אחד, אדוני רק התנהג בו. ברגע קטן ובפתיחה, וברחמים גדולים וכסף. לפתע נשמעה פקודה, אנשים התאספו, נפרדו אחד מהשני, נפרדו לנצח. ואפילו כשהמשאיות המשיכו לנוע, ואפילו כשהדמעות זלגו, אנשים בכו, אדוני אחד, אדוני רק הפנה את גבו. כרגע קטן איזו פתיחה, וברחמים גדולים. מכל האביב קטן אל תרמד. לפחות ילדינו, בצל גרזונים, חמת העולם ושמענו. כי אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. כי אתה בחרתנו מכל העמים, מנורגים וצ'כים ובריטים, ובצד ילדינו, אלי גרזונים, ילדים יהודים, ילדים חכמים, הם יודעים כי דמם לא נחשב כדמים, הם קוראים רק להם, אל תביטי. ואוכל הגרזון בימים ובלילה, והאב המצרי הקדוש, בעירום, לא יצא מהיכל עם צלמי הדואל, לעמוד יום אחד בפגרום. לעמוד יום אחד, יום אחד ויחידי, במקום שעומד בשנים חוגדי, ילד קט על מונים יהודים. בד רגל לתמות הפסלים ואוצרות אמנות לתפוצות. אוצרות אמנות של ראשי עוללים אל תירות וכבישים ורוצות. עיניהם מדברות, אל תביטי ההם, איך שורות ארוכות תמכו. חיילים ותיקים ויגיעים לשם, רק קטנים בחומה הלכת. עיניהם מדברות עוד דברים אחדים. אלוהי האהבות ידענו, שאתה בחרתנו מכל הילדים, אהבת אותנו ורצית בנו. שאתה בחרתנו מכל הילדים, לערך ולהתעסק בתך, ואתה ידמנו נוסף בחדים, כי הם לא אוסף מלבדך. ואתה מרחוק מורח פרחים, ואתה מלכתו במשפחת, ואתה תבקשנו מידי הרוצחים, מידי השופטים וליחד. להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים, להיות עם חופשי בארצנו.